ראשוני, אנחנו אומרים את זה בזהירות רבה, אבל כיוון שזה נדמה לי, אז זהו המידע הראשוני שאנחנו מקבלים, אנחנו נסתכן בכך במקורות מהימנים, אנשים שעובדים באוניברסיטת בר אילן, זיהו בתוך המאומה את האיש, הוא בחור דתי שלומד באוניברסיטת בר אילן, לומד משפטים, יש אפילו הערכה ששמו הפרטי הוא יגאל, אבל על כך אני לא מוכן להתחייב. ראשון שירה בראש הממשלה הוא יגאל אמיר, תושב הרצליה, רווק בן 26, האיש, כך נמסר לנו, מזוהה עם תנועת אייל, תנועת הימין ה...